שלום, קוראים לי מאיר מיכה, אני הבעלים של מסעדת פינאטי בירושלים, מרחוב המלך ג'ורג'. החוויה הקולינרית שלנו התחילה במאה הקודמת, שסבי המנוח הגיע מאורפה על חמורים לירושלים בתחילת המאה הקודמת. לפרנסתו הייתה לו עגלה עם חמור שהיה עליה פרימוס, והוא היה מתגן האוכל לאנשים. הייתה לו נקודה קבועה בקבר שמעון הצדיק. ב-1948, ישר עם הקמת המדינה, המבנה הזה היה שייך למדינת ישראל, ובתור כביכול הכרת תודה נתנו את זה לאבי המנוח ולעוד אדם בשם אברהם גיל, שהם החליטו לעשות פה בית קפה. בשנת 1975, עם שחרורנו מצה"ל, אחי המנוח, משה קוראו לו, ואבי החליטו שהם פותחים במקום בית קפה, עושים פה מסעדה ירושלמית, אותנטית, שהיו בסך הכל באותן תקופות, לא היו הרבה דברים, אבל היה בה חומוס מצוין, אורז ושועית, מרק שועית, קציצות ועוד דברים פשוטים ביותר. אנחנו כבר 40 שנה פה, צברנו גם מוניטין, גם לקוחות טובים. בינתיים גם שיפרנו את הסוג של האוכל, אספנו עוד דברים מיוחדים כמו קובה מג'דרה, מוסקה טובה, עלי גפן, קובה מטוגן, חומוסים בשר, דברים שבתקופת התקופה זה היה רק באירועים היו עושים אותם. במסעדת פינאטי, כולם יושבים עם כולם, על בסיס מקום פנוי, פה מדברים לכל הקהלים, אתה יכול למצוא באותו שולחן את כל סוג האוכלוסייה אוכלים ביחד, פשוט מאוד זה כור היתוך של ירושלים. יש אפילו, בוא נגיד, כמו בכל העסק, יש נאמנות. אני רואה פה כבר דור רביעי שאוכלים אצלי, ילדים קטנים. בני שנה שהסבא רבא שלהם היה אוכל, לא הסבא, שסבא רבא שלהם היה אוכל. זה הפכנו להיות אבן נגף בירושלים. סיפרה לי ביתי פעם שהייתה בקורס קצינות, בבה"ד 1, לפני עלייה לאוטובוס. אמר לי, אבא, הרס"ר אמר, היום אנחנו עולים ליום ירושלים, אנחנו הולכים לבקר בכותל, בכנסת ובפינאטי. לקוח קבוע שלנו, שהוא מגיע, המלצרים רואים אותו מעבר לכביש, כבר מזינו את המנה, יודעים איך הוא אוכל, עם פטרוזיליה, בלי פטרוזיליה, יותר שמן, פחות שמן, אם הוא אוכל אורז עם שועית, קציצה, הוא בא, מתיישב במקום הקבוע שלו והאוכל מוכן. לא לוקחים לו את ההזמנה, יודעים גם מה הוא שותה. חברי כנסת שכיהנו או מכהנים היום, בצעירותם היו סטודנטים. והם זוכרים את המקום הזה, מדי פעם הם קופצים, כמו אביגדור ליברמן, רוני בר-און וצחי הנגבי, עוד כהנה וכהנה חברי כנסת שזוכרים בתור סטודנטים את המקום, אז הם עדיין באים לפה. היה לי קליינט, באמת, המון שנים אכל פה, תמיד אף פעם לא, שלום שלום אדוני, מה שלומך אדוני? כך וכך אוכל, אף פעם שאלנו לו עיסוקו, ראינו שהוא אדם רציני, לפני איזה 20 שנה. הוא מגיע עם צוות צלמים, מצלמים אותו שהוא מגיע לאכול את הישוב, מה קרה? מסתבר שזה היה פרי, ראש השבק, שביום הראשון שהוא סיים את התפקיד שלו, הוא העדיף לבוא ולאכול אצלנו.